לא, ביג דדי זה יותר. זה מבוסס על מחיר אמיתי? הייתי לזה. כבר התחלתי לחשוב שאתה לא רציני. מיקום שורש. סיטואציה, מיקום שורש. חבר רונן. תשמע, צ'יץ', עוד מעט יש מסדר מקס, תגיד פה את כל החבר'ה. סבבה? היינו פה. שלום, שלום מקס. שלום. אתה לא מצליח, רק המפקד מצליח. פעם הבאה, שים לב דברים. ככה. בואו צ'יץ', תסביר לי קצת על המיקום, כן? בואו תסביר לי קצת. טוב, אז אני מפקד הליכוד. תן לי לעצור אותך. כבר פה אני רוצה לעצור אותך. בוא תגיד לי מה סדין השליטה שלך. מה סדין השליטה של הכוח? סדין השליטה? סדין השליטה של המוטת שליטה. יש לי פה את הטל כזה עם המשימות. אוקיי, טל, כן, טל. יש פה משימות. משימות בטל. תן לי ככה משהו פיקנטי מהטל. בוא נסתכל, משימה ראשונה, לגרום לאורן להיות מועיל. זה גם עלה במודל. טוב חבר'ה, תקשיבו, אין לי הרבה זמן, אני צריך ללכת לקבל סטיילה. בואו נצא רגע מהאוהל הזה. תביאו את האנשים, אני צריך להוציא הודעה. כן, תבואו. אז ככה. קודם כל, גם כאן, מוטת השליטה היא מלאה. אוקיי, ככה, אני לא יודע אם אתם יודעים, אם החברים ולא אתם סיפרו לכם, אבל מוסיפים שבועיים להשלמה. שלומי, תעשה את זה שוב. מוסיפים שבועיים להשלמה, מישהו יודע מה זה אומר? כן, השמירות? לא? כן? אבטחת יישובים. אתה מתקרב, אבל זה לא זה, חפש את המילה. כן, באיו"ש? לא? תן לי לעצור פה, אולי מישהו מאחורה? כן? מישהו מאחורה אולי? בגלל זה נפל זה מאחור. אוקיי, אני... מישהו מאחורה? אולי הגנש? מה אמרת? הגנש? הגנש. כולם שמעו אותו? פנחס, אתה שמעת אותו? כן? הוא שמע אותך? לא, אבל אתה דיברת. טוב, חבר'ה, אני מקווה שתתמודדו עם זה כמו שצריך. יש לכם פה מזג אוויר נאה, לא צפוי פה גשמים בכלל. זה לא גשם, כן? טוב, לפני שאני הולך ככה טיפ מאצלי. האוהל 12 הזה, מה הוא משמש? הוא החמ"ל שלנו. חמ"ל? זה החמ"ל שלכם? תפרקו אותו בבקשה. לא משנה, תפרק אותו. אבל ירד גשם. אני המפקד פה, אני מחליט שנפרק אותו. טוב? בואו ככה טיפ מאצלי, ממרום שנותיי כקפ"ט, איך תוקעים בזנב. לוקחים את הבזנב, כן? שמים אותו ככה, קודם כל אתם לוקחים פטיש, בעדינות, כן? פטיש, דואגים שיהיה גב ישר, ואז אתם עושים את המכה הזאת, ככה, ואז ככה.